שלום תהיו מיסטר קרמי, שלום לך, מה, קודם כל, מה שלומך בימים הקשים האלה? שלום וברכה. שלום וברכה. אני מאוד מודע לסיטואציה של מדינת ישראל. אני בטוח שאנחנו בסוף נקים, אבל הירים זכים קרוב לאלף ואלפי פצועים. בהחלט מטרידה אותי, קודם כל ישראלי, דמוקרט, כליברל, שבעידן 23 אנחנו יכולים, ואנחנו נוכחים לרצח המוני של אנשים חפים, הילדים, נשים, משפחות, אירוע שאני חושב שאתה את העולם, לא רק את מדינות שהוא חפץ חיים, זה אמור לזעזע אותך. עדי, let me take a moment and translate you. And if you don't mind, put the picture on Adi, because I'm not that important right now. It's important to hear Adi. Adi say, we are in the midst of a war. Everybody have to understand this. We are seeing lives taken before us. We are in a serious situation. Adi, קודם כל, אני רוצה לשאול אותך את השאלה הפשוטה. What is next? מה אנחנו יכולים לצפות? כולם שואלים את שאלת השאלות. מה הימים הקרובים, ה-72 שעות האחרונות, אני קראתי את הפוסט שלך גם הבוקר, מה אנחנו יכולים לצפות ב-72 שעות הבאות? I ask Adi, what can we expect in the next couple of days in Israel? Let's make sure that we understand what to expect. Adi, בבקשה. אני מאמין ב-72 השעות מדינת ישראל, הגנה לישראל, לבני המודיעין, שבא, עוסק באירוע הזה, תאימו לטהר השטח, אליו חדכו, מחבלים, יפגעו, יקחו בשבי את המחבלים שנותרו מעט מהגדודים מדינת ישראל, ריבוני של מדינת ישראל, תוך יישובים ישראלים, ולאחר מכן אני אקטור כדי הזמן הזה, גם התקפה לעבר הטרור עזה, שנהל אותה אירון, בעצם הפכה אותה לסטנים, שני לחמאס, אחד משני הטרור, הישויות טרור, הכי גדולות במשרד התיכון, חמאס והחיזבאללה, שמקיפים אותן סביב למדינת ישראל. אבל ברשות הרב, אני רוצה לפתור משהו לגבי החמאס. החמאס הוא ארגון שהוקם לפני שנה על בסיס האחים המוסלמים, והאמנה שלו, קוראת להשמדת מדינת ישראל, לרצוח יהודים, להפוך את מדינת ישראל לפלסטין שלטון שריעה. זה לא השתנה. מדינת ישראל, החמאס משתלט על עזה לאחר שהיא יצאה בעולת מרצועת ההתנתקות בשנת 2005, ואחר מכן בעצם חמאס בנה של טרור, עשרות אלפי מחבלים שהתחמשו על ידי איראן, ועורים ורקטות, אמצעי חבלה וכלי ירייה, כולל פיתוח של מעבדות. החמאס פיתח מחבלים מתאבדים, ובנה לעצמו דוגמה של חדירה למדינת ישראל. מדינת ישראל הופתעה אסטרטגית. בשנים האחרונות, כנראה שהממשל שלנו בביטחון נטה לחשוב שהחמאס יתגבר על יחידה לאלימה ב-2021, פניו לרגיעה, פניו לאום הכלכלה, אפשרנו להסתור לסטינאים לבוא לעבוד לישראל. ציינו להם בהכנסת רגלם. אפשרנו להם לנהל את הנמל הזה, כל נמל הדייק.
אפשרנו להם ומאחורי הזו קמה לנו מפלט של רוצחים תאבי דם שלא ראינו כמוה מאז עולם במדינת ישראל. המדינה, לא היה דבר, לא היה דבר. ובעניין המדיני, אנחנו לא ציפינו לשקזה, אבל אנחנו נדע להתגדל, אנחנו ננצח במהר. רגע, עדי, אנחנו חייבים לשאול אותך את השאלה הזאת. למה כל כך מסובך? האם לפי דעתך זה הזמן באמת להחריב את כל ההנהגה של החמאס לחלוטין? האם זה בכלל רציונלי? האם זה בכלל הגיוני לחשוב שכל הרוצחים האלה, הרי ההנהגה הזאת, זאת ההנהגה הרצחנית, האם באמת זה הזמן להיכנס? האם אנחנו בכלל, בוא נשאל את השאלה הזאת, האם אנחנו נהיה חייבים להיכנס לעזה? בגלל שאמרת שחלק א' של פה, קודם כל זה לנקות את השטח ו... קשה להקל את זה, איך זה בכלל קרה, אבל זה אולי לא הזמן בכלל לדבר איך זה בכלל קרה, אבל אולי לשאול את השאלה, האם זה רציונלי בשביל עמנו לחשוב כרגע, ואנשים שיבינו להיכנס לעזה זה לא סיפור פשוט. איך אתה רואה את זה? מתקדם. אני קטונתי לייעץ והגנה לישראל, כשאני כבר לא במדים הביטחון הכללי, אבל אני חושב חייבים לשנות את המשוואה. החמאס צריך לזכור, נבחר על ידי מחליט הסכינים ברצועת עזה, גם בסקרים האחרונים היו מנהלים בחירות, נבחרת פעם אחת, לא מבצעת. גם ידיעות שיש היום היו בחירות, המחבלים שרצחו וטבחו פה במשפחות, במאות ילדים, נשים, זקנים, אנשים חפים מפשע שמעולם לא עשו רע לאיש, התקבלו בעזה עם סוכריות, ברכות, שירים ותהלוכות של ניצחון. ולכן ברגע הזה אנחנו חייבים לשנות את המשוואה, והמשוואה הזאת תשתנה אחרי שאנחנו נצטרך להוריד אותם על הברכיים. אין יותר מחווה הומניטרי, אין יותר לתושבי רצועת עזה זכות לדרוש לקיים חיים בכבוד. אחרי מה שקרה לנו ביומיים האחרונים, אם אני הייתי יושב על דרג מקבלי ההחלטות, אני הייתי משתק את רצועת עזה ומחזיר אותם לתקופת האבן. משמיד להם את כל תחנות החשמל, המים, התקשורת, הדלק, עד שיגיעו מצידי למשבר הומניטרי. ואז לנהל איתם מסע ומתן על שבועים ונעדרים. ואז לבדוק איתם אם הם רוצים שהחמאס ישלוט ברצועת עזה. אנחנו לאורך כמעט 20 שנה כבר לא נמצאים ברצועת עזה. נפשרנו להם לנהל את חייהם. ובמקום שינהלו את חייהם ויהפכו את עזה לסינגפור, הם הפכו את עזה לבירת הטרור של המזרח התיכון. אין לנו ברירה אחרת, אנחנו מדינה דמוקרטית וליברלית חפצת חיים, אנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לחיות תחת איום שכזה, ואנחנו חייבים לפעול בנחישות ולהוריד את הכפפות. אנחנו לא נפגע במתכוון, לא בנשים, לא בילדים, לא במשפחות, אבל אנחנו נצטרך להשמיד את כל בתי בחירי החמאס, את כל המפקדות, אנחנו נצטרך להשמיד את כל מעבדות האמל"ח, אנחנו צריכים לפגוע להם בכל התשתיות, זה מה שאני חושב שצריך לעשות. אנחנו עשרות שנים פה במאבק, נרצחו לנו לאורך השנים אלפי ישראלים חפים מפשע, וזה הרגע לשנות דיסקט. אף מדינה בעולם לא הייתה מוכנה שיעשו לה מעשה שכזה, על ידי ברברים, רוצחים, טינופות, חיות אדם, בתוך המדינה שלה. וזה הרגע, זה הרגע שאנחנו חייבים, שאחרי המהלך האסטרטגי הזה, שישמיד להם את התשתיות, ואני מקווה שזה מה שיעשו, נצטרך לבחון האם אנחנו רוצים להיכנס ולתאר בית בית, ואני לא בטוח שאנחנו צריכים לעשות את זה. שיתבוססו במה שהם הביאו על עצמם. אנחנו בתור
אומה שהיא חפצת חיים והיא מקדשת, היא מקדשת את החיים, אפשרנו להם לנהל את חייהם, והם במקום זה ממררים את חיינו. החמאס זה ארגון טרור רצחני, שלא תתבלבלו, לא רק יהודים, לא רק ישראלים אמורים לחשוש מארגון שכזה. זה דאעש בהתגלמותו מתחת לאף של מדינת ישראל. זה ארגון ששייך לאחים המוסלמים, זה ארגון שיש לו אג'נדה איסלאמיסטית, פונדמנטליסטית, של רצח, של השתלטות האסלאם הקיצוני, הרצחני, וכל אזרח בעולם, ליברל, דמוקרט, אוהב אדם, אוהב חיים, צריך לתמוך במדינת ישראל היום. עדי, בוא נשאל אותך את השאלה הזאת. מה לפי דעתך הסיכון שארגונים אחרים כרגע, כמו החיזבאללה, יצטרפו לחזית הזאת, תפתחו חזית חדשה, ואפילו יגיעו למלחמה הכללית עם כל ישראל? האם יש לזה סיכון גבוה לפי דעתך? איך אתה מנתח את המצב הזה? תראה, הסיכון והסיכוי קיימים על הנייר, חד משמעית. מדינת ישראל עכשיו בגיוס של כוח המילואים שלה. מדינת ישראל עכשיו נמצאת במצב חירום, היא הכריזה מלחמה, ולכן אני חושב שאנחנו ערוכים להתמודד עם כל האיומים. בהזדמנות הזאת אני חייב להגיד שכל אזרחי ישראל נפעמים ומתרגשים מההתנהגות של האמריקאים, מהנשיא ביידן, שהביע תמיכה בלתי מסויגת וחד משמעית. זה נותן פה המון כוח. אני מאמין שראש הממשלה שלנו, נתניהו, יקים ממשלת חירום לאומית ומאוחדת, ואני חושב שאנחנו נעבור את המשבר הזה. אנחנו מקווים שהחיים שלנו לא יטעו ולא יפתחו איתנו בזירות נוספות, אבל מלחמה כמו במלחמה. אם זה יקרה, אנחנו נצטרך להפעיל כוח שלא הפעלנו עד היום במלחמות ישראל. וזה מה שלצערי, אני מקווה ירתיע, אני מקווה שירתיע את שאר האויבים שלנו מננסות להיכנס איתנו למערכה רב-זירתית. ובאמת, באותו טון שאתה ענית עכשיו, תן לי לשאול אותך את השאלה. לפי דעתך, האם איראן, אני יודע שזאת שאלה לא קלה, לפי דעתך, האם איראן מאחורי מושכים, האם הם מושכים בחוטים ומאחורי כל הסיפור הזה פה עם החמאס? אין לי ספק שאיראן מעורבת בזה, טביעת האצבע שלה ברורה. איראן היא מדינה טרור, היא מדינה מעצמת טרור. איראן היא מדינה שהכריזה שהיעד שלה זה השמדת מדינת ישראל, ולכן היא עושה גם כל מאמץ לפתח נשק גרעיני, והיא לא מתחבאת מאחורי שום מחסה. היא אומרת את זה בצורה ברורה, חד משמעית, שהיא רוצה להשמיד את מדינת ישראל, וברור לנו שהקשרים שלה עם החמאס ועם הג'יהאד האיסלאמי ועם רצועת עזה ועם החיזבאללה הם ברורים וידועים, ואין ספק שהם עומדים בטח גם מאחורי האירוע הזה. יש לי שאלה אחרונה אליך. מה המסר עכשיו בתור מישהו שבאמת מדבר הרבה בכל העולם על הנושאים האלה, שאנחנו רואים את התמונות פה בארצות הברית, עכשיו אני פה במזרח הרחוק, ואנשים שואלים אותנו באמת את השאלה, איך דבר כזה יכול לקרות? מה המסר לפי דעתך בתור ישראלי ומישהו שכן מכיר את המערכת, שאנחנו צריכים לשלוח היום לכל העולם? אני אומר את זה בתור אדם שכמעט 30 שנה שירת במערכת הביטחון הישראלית, מיחידה מובחרת כלוחם, כמפקד פלוגה וכאיש הבא. אני אומר את זה בצורה ברורה, מדינת ישראל היא החזית של העולם הדמוקרט, הנאור, הליברל. כל העולם צריך להסתכל עלינו ולהבין שזה יכול לקרות אצלו בבית, אם הוא יאפשר לארגוני טרור, אסלאמיסטים, פונדמנטליסטים, לגדול ולחיות אצלו תחת האף. אנחנו מייצגים את העולם הנאור, וכל מי שלא תומך בנו הוא מעודד טרור. וכשאני שומע מראיינים, גם ברשת תקשורת בריטית, אתמול שמעתי את נפתלי בנט, ראש הממשלה הקודם קודם של מדינת ישראל, מתראיין ושואלים אותו על
הפגיעה בפלסטינאים, ולא מבינים בכלל מה קורה פה, ולא מבינים איזה מחוות ואיזה מדינה חזקה ונאורה אנחנו, לעומת הרוצחים הנתעבים שמתנהגים, אני אומר את זה פעם ראשונה, בחיים לא השתמשתי במונח הזה, הם מתנהגים כמו נאצים. וואו. במהלך מלחמת, בוודאי, מי שמכניס תינוקות לכלובים ועושה איתם תהלוכה בעזה, מי שלוקח נשים ומשפחות וקשישים, זה קרה לנו פעם אחרונה בשואה, זה לא קרה לנו מעולם. וואו. ולכן אני אומר דבר מאוד פשוט, כל אזרח בעולם הנאור שלא יתמוך פה במדינת ישראל, הוא עושה קודם כל חרקירי לעצמו, הוא קודם כל פוגע בעצמו, כי יום יבוא שהוא יכול, יש סיטואציה שיוכל להיקלע, בדיוק כמו שאנחנו חשבנו שניתן לקיים איזושהי שגרה מול האנשים האלה. אין להם מקום בעולם הזה, ואני מקווה שמדינת ישראל תפעל בכל העוצמה בשביל לרסק את ארגון החמאס. אין לנו את הפריבילגיה לא לעשות את זה אחרי מה שקרה. עדי, בנוגע לחטופים, שאלת השאלות כרגע, האם יש לישראל את היכולות להשיב את החטופים האלה, או איך, מה האסטרטגיה, אם אנחנו מסתכלים, מה אפשר לעשות במצב כזה, שעכשיו החטופים בטח בעזה והמשפחות זועקות ויש כל כך הרבה לחץ, האם הדרך היחידה זה עם חילופי שבועים, או האם יש פה איזה מקום לתקווה, עוד מקום לתקווה? קודם כל אנחנו, ההמנון שלנו זה התקווה, אנחנו עם של תקווה, ואנחנו בשלב הראשון חייבים להתמקד בפגיעה אנושה בחמאס. אני מאמין שאם אנחנו נעשה את זה, אז אנחנו גם נגיע לשלב של שחרור החטופים. בדרך כזו או אחרת, אני חושב שברגעים הללו, אנחנו צריכים לעשות הבחנה. אם הבן משפחה שלי היה נחטף, אני הייתי פועל כאבא, הייתי פועל כבן משפחה, הייתי הופך את העולם, הייתי זועק, הייתי מבקש הסברים מממשלת ישראל, ואם הייתי ראש הממשלה, הייתי פועל על פי האינטרסים של מדינת ישראל. וכדי לנסות לשלב בין השניים, אני חושב שבשלב הראשון צריך לנהל מערכה אבסולוטית עם כל העוצמה מול החמאס, ובמקביל, מה שגם עושים, והוקם עכשיו איזשהו פורום שמטפל בשבועים והנהדרים, לבחון באיזה דרך לשחרר אותם. אבל אנחנו במערכה עכשיו יורים ובוכים, וצריכים להתמודד פה עם משבר שהוא קשה מאוד במדינת ישראל, כי אנחנו אנשים חפצי חיים, אנחנו מעולם לא שלחנו מתאבדים, אנחנו מעולם לא פגענו במתכוון בחפים מפשע, אנחנו צבא ההגנה לישראל, צהל, ראשי תיבות שלו, זה צבא ההגנה לישראל. אנחנו לא באנו לתקוף שום מדינה במזרח התיכון. אנחנו מגנים על מדינת ישראל. ואני מאמין שאנחנו נעמוד במשימה הזאת גם הפעם. בעזרת השם, בעזרת השם. עדי, אני, התפילה שלנו, בגלל שהיה כל כך, כל כך הרבה שנאת חינם בתוך עם ישראל, האם אתה מרגיש בתור ישראלי שהאחדות חוזרת לעמנו? זאת התפילה שלי, במיוחד בימים הקשים האלה. תראה, ללא ספק שיש כאן כעסים, אבל יחד עם זאת, אני אומר, אתה מרגיש שהאזרחים הישראלים, היהודים, דורשים אחדות, דורשים מראש הממשלה אחדות, ואני מקווה ואני מאמין שהוא ישים את השיקולים הפוליטיים בצד, ושהוא יודע להתעלות על עצמו ולעשות... כמה קריטי, כמה קריטי עכשיו עדי זה באמת שהממשלת אחדות תקום, אני חושב שזה משהו... קריטי, קריטי. קריטי לחלוטין. אתה יודע, אני שמעתי את גיבור ישראל אביגדור קהלני, שנלחם בששת הימים וביום כיפור, והוא אמר שברגע שנוצרה ממשלת אחדות באותם ימים, עם מנחם בגין, אז זה נתן כוח ללוחמים, זה רומם את העם, ואנחנו עם הנצח, אנחנו לא נוותר, ואני מאמין שזה מה שיקרה. בעצם החמאס כנראה טעה טעות מרה וקשה, הוא לא מבין איזה טעות, הוא עשה טעות אסטרטגית שהוא משלם עליה את המחיר הכי גדול שיכולים.
ואנחנו נצא מזה חזקים ומאוחדים, נשלם מחיר יקר, שילמנו מחיר יקר, אבל אנחנו נצא מזה אומה הרבה יותר חזקה. אמן ואמן, כן יהי רצון.